Okay, we're going to do a simple nusach for Seder Avodah. Amit koach abir v'ravonim. Kagatu v'toratecha kasher asa b'yom hazeh tzivah Hashem la'asod lechaper aleichem nirvihim elav nevonim yeshish eisham. Pagash v'samach yado al rosho v'sharah avodah v'chubo lo taman v'chach haya omer anna Hashem chatati aviti pashati lefanecha ani uveiti Ana Vashem Kaperna Lachatayim Lavonot Velapeshaim Shechatati Veshaviti Veshapashati Lefanecha Ani Uveiti Kagatu v'torat Moshe avdecha mipi kevotecha ki v'yom hazeh yechaper aleichem v'tahir etchem mikol chatotechem lifnei Adonai v'akohanim Koyim, umishtachavim, umodim, venoflim apneihem veomerim, baruch shem kevol machuto, leolam vaed. ואף הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד המברכים ואומר להם תתארו ואתה בטובך הגדול מעורר רחמך וסולח לאיש חסידך צלח ובר אצל פרעה שנית צחן מתיו פני צור התוודה וכך היה אומר Ana Hashem chatati aviti pashati lefanecha ani uveiti uvnei aronam kedoshecha Ana Hashem kaperna lachatayim velavonot velapeshayim shechatati ושאביתי ושפשעתי לפניך אני וביתי ובני ארונם קדושך כגתוב בתורת משה עבדך מפי כבודך כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני והכהנים והעומדים בעזרה כשהיו שומעים את השם הנכבד הנורא מפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה היו קוראים ומשתחווים ומודים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד
והפועל מתכוון לגמור את השם כנגד המברכים ואומר להם תתארו ואתה בטובך מעורר חמך וסולח לשבת משרתך. ויצוי הזיות אבל ויציב במניין ומלאך העצומת השבע וכך היה מונה אחת אחת ואחת אחת ושתיים אחת ושלוש אחת וארבע אחת וחמש אחת ושש אחת ושבע רץ וניחו בכאן ושחט צעיר רצה לריצה וקיבל דמו ברן קודש ריגל ועמד מקום ויוד ארון ריצה זיות כמעשה דם פר וכך היה מונה אחת אחת ויחת אחת ושתיים אחת ושלוש אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. שבע תראו וכאן שקד ובא אצל השעיר החי שיקיונם וזדון הוא יודע לאל וכך היה אומר און השם חתו אבו פשו לפניך עמך בית ישראל ענב השם כפר נא לחטאים ולעוונות לפשעים שחטו ושאבו ושפשו לפניך עמך בית ישראל ככתוב בתורת משה עבדך מפי כבודך כי ביום הזה יכפר עליכם ותאריכם מכל חטאותיכם לפני אדוני והכהנים והעומדים בעזרה שהיו שומעים את השם הנכבד הנורא מפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה היו קוראים ומשתחווים ומודים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. Of course, Baruch Shem Kevod Malchut Olam Ve'ed, you're saying while you're bowing down, so that makes it a little harder. ואף הוא היה מכוון לגמור את השם כנגד המברכים ואומר להם תתארו ואתה בטובך הגדול מעורר רחמך וסולח לדעת ישרון אשרם שככה לו אשרם שאדוני אלוהיו ויום טוב היה עושה כהן גדול לכל עבר וכשנכנס בשלום ויצא בשלום בלי פגע וכך הייתה תפילתו של כהן גדול מיום הכיפורים בצאתו מבית כפר קודש הקודשים בשלום מבלי פגע ועל אנשי אשרון היה אומר ירצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שלא יעשו בתיהם קבריהם אמן מנדה היה כהן גדול אמן מנדה היה כהן גדול
בצאתו מבקודשי הקודשים בשלום בלי פגע כאוהל הנמתח בדרי מעלה מערי כהן כברקים היוצאים מזיו החיות מערי כהן כגודל גדילים באבא קצוות מערי כהן כדמות הקשת בתוכי ענן מערי כהן אמת מענה די הכהן גדול אמת מענה די הכהן גדול בצאתו מבקודשי הקודשים בשלום בלי פגע אלה אזכרה, ונסקיפ. אלה אזכרה בנפשי על הישפך, כי אלינו זיידים כהוגה בלי הפוכה, כי במי עשה לו את הרוחה, לעשרה הוגי מלוכה, בלמד אוסף ומפי משילוי הרימת, והבין ודקדק בדעת רשומת, ופתח בבעלי המשפטים וחשב מזימת, וגונב איש במחרו ונמצא בידו, מורות יומת, גבה ליבו בגדולים וציבה למלוא פרטו נעלי, וקרא לעשרה חכמים גדולים מבני דעת ותעמה בפלפולים, דין ומשפט זה לאשורו בעתה וטו וחזב לאומרו, אם הוציאו לה מיתו לאורו, כי מוצא איש וגונב נפש מאחיו מבני ישראל, ויתאמר בו ומחרו, חטאנו צורנו סלח לנו יוצרנו, הם כי אנו לא מתה גנב ההוא, נמי אבותיכם אשר אחיהם מחרו, ולאחד ישמלים שכרו ועד נעליים נתנו, ואתם קבלו דין שמיים עליכם, כי מימי אבותיכם לא נמצא ככם, אם היו החיים הייתי דנם לפניכם, ואתם תישאו עוון אבותיכם, חטאנו צורנו סלח לנו יוצרנו, וכולי וכולי.